שלום וברכה. ותהיי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. אבל התורה לא, מס, לא מציינת מה בדיוק היה חטאם של בני דור הפלגה. מה הם עשו ומדוע הם נענשו בכך שהם התפזרו על פני כל הארץ. אומר רש"י, הם מרדו בהקדוש ברוך הוא. הם רצו לעשות מלחמה נגד השם ולכן בנו לעצמם את המגדר. וגם היה להם כוח לעשות את זה, כיוון שהם היו שפה אחת ודברים אחד, אחדים. ולכן אכילם לעשות, לא יבצר מהם כל אשר יזמו. ולכן לא היה מנוס, אלא לבלבל את שפתם, להפריד ביניהם ונפוצו על פני כל הארץ. כך לפי רש"י. הרשב"ם מפרש אחרת. אומר הרשב"ם, אם החטא היה המגדל, העיר, הכוח, אז מדוע גם הערים בצורות בשמיים של עמי כנען לא נענשו באותו עונש? אלא אומר הרשב"ם, החטא שלהם היה חטא של הם מרדו. אבל הם מרדו במצוות השם, של פרו ורבו, מילאו את הארץ וכיבשוה. הם, הם היו אמורים לכבוש את העולם בשם האדם, בשם האנושות. והם נמנעו מלעשות כן, אלא התפצרו במקום אחד. ואותה התפצרות במקום אחד, ואי קיום, מצוות השם לכבוש, זה היה החטא, ולכן השם פיזר אותם על פני כל הארץ, ואז הם קיימו את מצוות השם בעל כורחם. ולכאורה יש פה שתי תנועות נפש שונות. לפי רש"י, הם רצו לכפוש, לכפוש אפילו את הקדוש ברוך הוא. היו מגלומנים. לפי הרשפם הם לא רצו לכפוש, רצו להתפצר במקום אחד. אבל האמת נראה לי שכל פירוש משלים אחד את השני. מה הרעיון של לכפוש את הארץ? מדוע זה כזה חשוב? פור ובוא מילאו את הארץ וכיבשוה. כי האדם נברא בצלם אלוקים. האדם נברא עם קשר לעליונים, קשר עם הקדוש ברוך הוא. ועל האדם לכבוש את כל העולם, לא בשם עצמו, אלא בשם אותה עליונות. לרומם לא את העולם, להעלות את העולם למצב של צלם אלוקים, למצב של קשר עם הקדוש ברוך הוא. כך גם המשימה שלנו היום, של עם ישראל, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו, לחבר את העולם אל הקדוש ברוך הוא, לתקן עולם במלכות שקי. שידע כל פעול כי אתה פעלתו ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך. זו המצווה שלנו וכך גם לאדם הראשון ולאנושות כולה. אלא שדור הפלגה הם מרדו בכך. בזה שהמצווה הזאת היא דורשת פיזור. היא דורשת מהאדם להיות נפוץ על פני כל הארץ. ולהיות מפוזר זה גוזר בהכרח את הגיוון. את המגוון, את השוני, את התרבויות השונות, והעמים השונים, והקבוצות השונות, והתפיסות השונות, והדעות השונות. כל הדברים האלו נגזרים בהכרח מהפיזור, מהנפוץ מה... הוא על פני כל הארץ. והם לא רצו את זה. הרבה יותר קל להיות במצב של אחידות. שפה אחת ודברים אחדים. יש לנו הרבה יותר ביטחון עצמי. כשאנחנו לבד, בינינו... בינינו לבין עצמנו, קבוצה אחת עם דברים אחדים. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה את זה. ולכן בזה שנמנעו מלכבוש את הארץ, זה עצמו מרידה בהקדוש ברוך הוא. מלא, מרידה מלאה בביטחון. ודאי שכשאנחנו אחידים, כשכולנו שפה אחת ודברים אחדים, יש לנו הרבה ביטחון עצמי. לא לכבוש מחוץ אלינו, זה כבר מסוכן. אנחנו מתפזרים. אבל למרוד נגד הקדוש ברוך הוא. נמרוד נגד הצלם אלוקים שבקרבנו, נמרוד נגד המצווה של פרו ורבו מילאו את הארץ וכיבשוה, זה כן. ולכן שני הפרושים גם משלימים אחד את השני. ואנחנו היום במצב מיוחד, פה בארץ ישראל, במדינת ישראל. מצד אחד יש פה הרבה מאוד יהודים, אולי כבר רוב היהודים בעולם. ומצד שני, יש פה גם מגוון עצום של יהודים. אנחנו אומנם רבים במקום, בטריטוריה קטנה, אבל אנחנו בהחלט לא אחידים. יש פה קבוצות ממאה מדינות בעולם. יש פה טעמים שונים ותרבויות שונות, ודרכים שונות של עבודת השם, אם זה אשכנזים או ספרדים, ובתוך הקבוצות האלו מגוון עשיר מאוד של דרכים שונות בעבודת השם. והמצווה שמוטלת עלינו, היא לא למרוד במגוון הזה, לא לחפש כל אחד את האחידות שלו, להיות בהחלט בביטחון עצמי גדול, נעשה לנו שם, אבל רק לנו, לאחידות, לקבוצה האחידה שלי, שלנו, שכל השאר הם מחוץ למשחק, זה, זה רק אני והקבוש ברוך הוא, אני הקבוצה שלי ועבודת השם שלנו, וזה הכל. המוטל עלינו זה לחבק דווקא את המגוון. דווקא את הצורות השונות והרבות של עבודת השם, שלמרות שכל אחד הוא יכול לחשוב שהצורה שלו היא הנכונה, אבל כיוון שהסיכוי לשכנע את כולם שאכן כן, לכן אין מנוס אלא להתפשר, אלא לחיות ביחד עם השני שדורש באמת מאיתנו ויתורים מסוימים ופשרות מסוימות, ודיבור אחד עם השני למרות השוני, ועבודת השם משותפת למרות שאף אחד לא יצא עם כל מבוקשו בידו. אבל זה צו השעה, זה הצו של פרשת דור הפלגה, וזה מה שמצופה מאיתנו, בזמן שלנו, בזמננו אנו. והלוואי שבאמת נזכה לכך. המשימה אינה פשוטה, ברור שלא קל להסתדר עם שוני, עם מגוון, עם האחר. אבל הלוואי שנזכה לקיים את הדבר הזה בעצמנו. לזכות באחדות אמיתית, שהאחדות היא תמיד ההפך. של אחידות. אחידות זה חוסר הנכונות לקבל את האחר, ואחדות זה החיבוק של האחר, ולבוא ביחד לעובדו שכם אחד, שכם אחד, למרות השוני ולמרות המגוון. ואם נעשה כן, בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה בימינו, ובינתיים שתהיה לכולנו שבת שלום.